חודשים אני אשמע, אז אנחנו בפיתוח עכשיו, וכרגע ראינו... בפיתוח, מה זה בפיתוח? בפיתוח. קצת עברית, קוסומו. בפיתוח, וראינו כרגע מרצדס GTS, AMG כמובן, בצבע אדום נדירה, אבל לצערי לא הצלחתי לצלם אותה. אתה מדיר, AMG לא GTS. GT? GTS לא AMG, כן דבר כזה, אז מה זה אומר GTS? כמובן AMG. תחבירי את הילד מפגר. טוב, אז צילמנו כרגע את הפנמרה הזאת עם הבודי קיט הזה. אז זה, כן. יש לה את הגלגלי אוז, מה זה נדירים, באמת אחד היפים. אפילו שחום זה לא הצבע שהייתי בוחר לרכב הזה, אבל עדיין זה יצא יפה. כבר איזה חצי שעה מחכים למכוניות, לא כל כך מגיע הרבה, אבל תגיד מגיע והצטרף אלינו לחגיגה. כרגע דיווחו לי שיש שעברה פרארי 458 ספציאלי שחורה ממש נדירה בישראל בגלילות, ובמקום ללכת למצוא אותה ולצלם אותה אני כאן בבורגזקין כי עמיחי רוצה לקנות המבורגר. שנייה, כפי יכולתך, אתה יכול לראות וקשיב צילת שתמונה כרגע או מה? אה? מי נשאר לשם שתמונם? בין 5 ל-7 כמה שאתה רוצה או זה מוגבל? כמה שאתה רוצה בטבע. עמיחי עוזר לאפי הנמר, צריך עזרה בלהעלות איזה סרטון לפייסבוק. ובינתיים אני נתקע כאן במקום לצלם מכוניות. טוב חברים, כרגע צילמתי את הג'וליה החדשה, הלבנה, האמת היא פעם ראשונה שאני מצלם אותה, וזו תודה רבה לאופק שהזמין אותי לצלם אותה, את המפנים והכל, אחלה רכב באמת. הערוץ הזה עוסק רק במכוניות ובמכוניות בישראל! טוב, בינתיים חברים, זה נהיה יום מטורף כאן בהרצליה פיתוח ולא בגלילות, עמיחי. אבל אני רוצה ללכת לגלילות, עמיחי לא רוצה, אבל נראה מה יקרה. אסור מילים, יוטיוב יורידו לי מוניטציה. סוף סוף הגענו לגלילות, אולי כאן יהיה לנו מזל, כי לא היה לנו הרבה מזל היום, סבבה? אז בוא נראה. קיצר, אנחנו יושבים שם איזה רבע שעה, והמפגרים האלה לא אמרו לנו שיש פרארי 458 ספציאלי 50 מטר מאיתנו, סתם, איזה 5 קילומטר, לא, רק קילומטר, קילומטר וחצי מאיתנו.
כן, יאללה, כל הכבוד. יש כוח ללכת, אבל למי יש כוח? לך, אתה הולך. פחות. אלילאי, מצאנו את הפרארי 458 ספציאלי שלא ראיתי שנה וחצי. קיצר, ה-458 ספציאלי כל כך יפה, במיוחד עם שתי פסים החדשים שלה, ועם הגלגלים מכסף שלה ולא מזהב, כמו שהיה לה בפעם הקודמת שראיתי אותה. כבר סוף היום מתחיל להיות, השעה כבר 1:30-2:15 ועוד איזה חצי שעה, 3/4 שעה אני הולך. צפיתם, מקווה שנהנתם. אם אהבתם, תשאירו לייק, שייר וסאבסקרייב. ואם אתם אוהבים ולוגים על מכוניות, אז תירשמו לערוץ Do & I Supercars. ונתראה בסרטון הבא!